טסנו לאפריקה עם המון ציפיות. נחתנו בניירובי לפנות בוקר. בהגיענו לתחנה המרכזית של ניירובי התפצלנו. שלמה ודרור יצאו לספארי בקניה ואנחנו טיפסנו על אוטובוס לאוגנדה. במעבר הגבול קיבלנו ויזה לשבועיים באוגנדה. הגענו בשעות הערב לקמפלה בירת אוגנדה. למחרת בבוקר עשינו סידורים ויצאנו בצהריים באוטובוס לכיוון קססה. הנוף הירוק עזר להעביר את הנסיעה הקשה והארוכה. באוטובוס קופצני דחוס עם המון רב של נוסעים ונהג הגורם לך להחסיר פעימה בעצות הפתאומיות שלו בכבישים צרים שטופי גשמי זלעפות. גם כשהגענו לקססה ירד גשם כבד. למחרת בבוקר עשינו הכנות לטרק של שבוע והגענו למשרדי הפארק הלאומי הרי הראואנזורי. שם דאגו לצייד אותנו בציוד הליכה מתאים למקומות בוציים וגשומים, מגפי גומי, שכמיות גשם ומקלות הליכה. פגשנו את המדריך מנמבה ואת עוזריו. ואז בדיוק כשהתכוונו לצאת לדרך החל לרדת גשם זלעפות. כשהוא נחלש יצאנו לדרך. איזה יופי של מקום. יער עם כמות צמחייה עצומה. העצים ענקיים וצמרותיהם סבוכות זו בזו. והצמחייה הנמוכה משגשגת. פתאום מצאנו עצמנו מחפשים אחר ציפור יפה שנעלמה בתוך אחד השיחים. ובהמשך ראינו קופים על אחד העצים. בגלל הגשם שירד המסלול נהפך לאתגרי ממש. יש מקומות עם בוץ עמוק ומדי פעם המסלול חוצה את הנהר. ואז אנחנו חוצים אותו על ידי מעבר במים או קיפוץ מסלע לסלע. באחד המעברים הרחבים יחסית בהם היו המים די גועשים, חצינו על גשר מאולתר, גזע עץ צר. לקראת החשיכה הגענו למעבר גועש שמעליו לא היה גשר. אנו מחליטים לא להסתכן וללון כאן עד הבוקר. אלפרד ארגן לנו אוהל, אבל הלילה עבר לאט ובאי נוחות רבה. שקולות החיות מעט מלחיצים והיה קר. למזלנו לא ירד גשם בלילה. קמנו עם אור ראשון, ואחרי ארוחת בוקר קלה יצאנו לדרך. אנו מקווים להגיע היום לבקתה הטובה, בקתת ג'ון מייט. מסלול קשה, עמוס בהרבה משטחי בוץ, הרבה עליות וירידות תלולות, וסלעי ענק שאורכם לפעמים כמה קילומטר. חצינו את הנהר כמה פעמים בדילוג על הסלעים. המים ירדו והמעבר קל יחסית. ואז מתחילות העליות באדמה הבוצית. עלייה של שעתיים בערך מגובה של 1,800 לגובה של 2,600 מטר. הטיפוס בחלק מהמקומות תלול. אחר כך אנו יורדים כמעט את כל מה שעלינו. ירידה תלולה מאוד אל גשר תלוי מעל נהר עצום. כשהחלה לרדת החשיכה של סוף היום, כבר נקרא בכולנו העייפות ועימה הדכדוך. הלכנו 13 שעות ולמרות המאמץ הגדול לא הצלחנו להגיע לבקתה שרצינו. בחוסר ברירה עצרנו בבקתה נטושה מלאה בחול ועלים. הלילה היה גשום מאוד, בגלל שהיו פתחים וסדקים רבים הגשם חדר, והיה קר למרות המדורה שהבערנו. בבוקר קמנו עם רגליים כואבות. לחלקנו היו ברגליים שלפוחיות ענקיות, חששנו מהרעה במצב וזיהום, אז החלטנו לחזור. תחושה הכללית הייתה של אכזבה מעצמנו. היה זה יום סגריר והקבוצה הפסידה, זמזמנו את הלך הרוח. אבל הנוף שיפר לנו מהר מאוד את מצב הרוח. הדרך הייתה קלה, כי העלייה של יום האתמול הפכה לירידה. וגילינו הרבה דברים שלא ראינו ביום הקודם. בשעה 5 כבר הגענו לבקתה מרווחת והספקנו ליהנות משעתיים של אור יום. בלילה הייתה השהות בבקתה נעימה למדי, אחרי הכל ירדנו כ-1,500 מטר וכבר הרגשנו חמים ונעים יחסית.
בבוקר התעוררנו ב7. ברגע שהיינו מוכנים לצאת, החל לרדת גשם זלעפות. התחלנו לצעוד בגשם, כשהשכמיות שלנו מכסות לגמרי גם את התרמילים. הדרך הייתה קלה. המים ירדו, כך שעברנו מתחת לגזע ששימש לנו כגשר בעלייה. גם הבוץ והשלוליות התנקזו. נהנינו מאוד מהנוף מסביב, והלכנו יותר ויותר לאט כדי שלא ייגמר לנו הטרק. אחרי כמה שעות הגענו לכניסה של הפארק. כפריים בדרך מאוד ידידותיים. הם רצים לקראתנו, מברכים בשלום, שואלים לשלומנו. בהמשך פגשנו באנשי הקונצ'ו, כפריים מוסלמים היושבים למרגלות הרי הראואנזורי ומגדלים בננות וקפה. עייפים מאוד אנו נכנסים למשרדי ההדקווטר. לאחר כשעה וחצי יצאנו לעיירה קססה וטנדר שהציע לנו טרמפ. שוב נסיעה בגשם, המראה הירוק של הכפרים עם השדות והמטעים מסביב היה מרהיב ביופיו. חזרנו לקססה לאותו מלון. הייתה קצת הרגשה של לחזור הביתה. בילינו יום נוסף במנוחה ובעיכול החוויה, וכמובן טיפול ברגליים. בשורה התחתונה מאוד נהנינו מהטרק למרות הקשיים. למחרת בבוקר יצאנו לתחנת הדלק, שם עלינו על המטאטו שיצא לפורט פורטל. בצהריים הגענו לפורט פורטל. שמחנו לפגוש שם את שלמה ודרור שהגיעו מלאי חוויות אחרי ספארי בקניה. ואנחנו די התביישנו לספר להם שלא השלמנו את הטרק. וקיצרנו את זמן השהייה בערים המדהימים הללו. למחרת, ב6 בבוקר, כבר הגיע הפיקאפ לאסוף את כולנו ליער קיבאלה. גשם אז ניתח והחשיכה הייתה מוחלטת. לאחר שעה וחצי נסיעה בגשם זלעפות, הגענו רטובים לגמרי לקיבאלה פורסט. העצים והצמחייה מאוד מיוחדים, אבל הגענו לפה כדי לראות קופים. המדריך הלך בראש הטור ואנחנו אחריו בשקט. שמענו את קולות הכרסום של החרקים ואת קולות טיפות הגשם הנוטפות. והרגשנו את נשיכות הנמלים שטיפסו עלינו. לאכזבתנו הרבה, מלבד איזה זנב שחור שנעלם במהירות, לא ראינו שום קופים. אחרי מנוחה קצרה נסענו לקרייטר לייקס. הנסיעה הייתה מעניינת, שברקע הגבעות עם החלקות המעובדות, מטעי התה, קנה הסוכר והבננות. אוגנדה ארץ ירוקה מדהימה ביופייה, אבל הרגשנו צביטה בלב כשפגשנו ילדים מלוכלכים ורעבים, מסתובבים בדרכים חסרי מסגרת לימודית מסודרת וחסרי קול. עצרנו במקום שבו עמד שוק ירקות. כאן מוכרים הכפריים את הירקות שהם מגדלים. אחר כך עלינו לתצפית גבוהה מעל האגמים. מדובר ב5 אגמים קרובים מאוד זה לזה, שנוצרו אחרי התפרצות געשית. אנו יורדים אל האגם שבו מותר לשחות, וקופצים למים הקרים. אחר כך התיישבנו לארוחה. ניסינו לחתוך את קנה הסוכר שקנינו, אבל לאחר ניסיונות חוזרים התייאשנו. אבל מאוד אהבנו את האננס והפסיפלורה שקנינו בשוק. חזרנו לפורט פורטל ונפרדנו מדרור ושלמה שנסעו לקססה. בארוחת הבוקר אשר לה המתנו שעה שלמה הצטרף לשולחננו האמרגן של חגיגות העצמאות של אוגנדה שאמורות להיערך בעוד יומיים. הייתה שיחה מעניינת והוא המליץ לנו להצטרף לחגיגות כי הן יפות וססגוניות ביותר. אחר כך נסענו כל היום והגענו בערב לקבאלה. בבוקר יצאנו ברגל לאגם בוניוני. בדרך תפסנו טרמפ עם קאובוי אמריקאי נחמד. כשהגענו לאגם שכרנו סירת קנו. התחלה הסירה הסתובבה במעגלים, ואז הצלחנו להשתלט על העניינים ולהתקדם יפה, והגענו עד לאי בוואמה. אי מקסים עם נוף יוצא דופן. נחנו קצת על האי ואז החלטנו לחזור. על גדת האגם עמדה שורה של כפריים מנופפים לנו לשלום. הם נראו משועשעים מאוד ממאמצינו הבלתי נילים להתקדם על האגם לכיוון המזח. עם קצת עזרה הגענו בשלום עד למזח. התחלנו ללכת ברגל בדרך חזרה. איזו דרך נפלאה, זרועה עצים ושיחים, ילדים פוסעים בשיירות וכולם פונים אלינו בידידות. בתום כשעתיים כבר היינו חזרה בקבאלה. קנינו בשוק אננס גדול, הייתה חגיגה אמיתית לאכול את האננס העסיסי. עזבנו את קבאלה אחרי ארוחת הבוקר.
הגענו למתת וצפוף למדי. הדרך הייתה הררית מאוד, במשך 2.5 לא הפסקנו לטפס עד אשר תש כוחו של המנוע. והנהג ביקש שנרד מהאוטו ונעלה שוב רק בקצה העלייה. לקיסורו הגענו רק בצהריים. כל העיירה מורכבת מרחוב אחד עם 2 בתים גדולים ובהם החנויות. הלכנו לטראבלרס רסטהאוס. אנו יוצאים למשרדי פארק הגורילות מוגאינגה. צריף קטן ועליו מסורטטת המפה של הפארק. שילמנו ומילאנו הרבה תפסים, וקראנו את כללי ההתנהגות בשמורה. התעוררנו בבוקר נרגשים. היום אנחנו הולכים לראות גורילות. אחרי ארוחת בוקר זריזה, הפיקאפ הגיע לקחת אותנו לשמורה. אנט ומרק ההולנדים הצטרפו אלינו לנסיעה. הגענו לשמורה הרבה לפני הזמן. ב8:30 הגיע סנדיי המדריך עם עוד 2 עוזרים. אחד העוזרים היה עם סכין מעוגלת על מנת לפלס לנו מעבר בתוך היער הסבוך. העוזר השני וגם המדריך שלנו הגיעו עם רובים. הם חזרו על כללי ההתנהגות החשובים, שבאו לשמור על ביטחוננו ושלום הגורילות. אסור להיכנס אם מישהו מצונן או חולה, לא להתקרב מדי ולא לנסות לחקות את הגורילות בשום אופן. כל הדרך המדריכים השמיעו נעמות ידידותיות, ואנחנו בקושי הספקנו להיכנס ליער וכבר נתקלנו בגורילה המכונה סילברבק. הלכנו כשעה ביער, בזמן הזה צפינו ב2 זכרים בוגרים, בנקבה ותינוקה, ועוד זכר צעיר. כל הזמן הזה היה עלינו לצעוד בשקט, כפופים, ולהתיישב בזמן שמתקרבים אל אחד הגורילות. צפינו בכמה מהגורילות במרחק מטרים ספורים. רוב הזמן ראינו אותם באכילה, רגעים ארוכים הם עמדו והתבוננו בנו. היינו ברקיע השביעי. סוף סוף התגשם חלומנו לצפות בגורילות. וזכינו לראות את המבט האנושי בפניהם מקרוב. כשעברה שעה יצאנו מהיער. זה הכלל כדי להגביל את ההפרעה להם. את הדרך חזרה לקיסורו עשינו ברגל. 3 שעות בהליכה מתונה. זה היה כיף של ממש ללכת בתוך נוף ירוק לצד בקתות בוץ או חמר. חוויה מיוחדת במינה הייתה לצפות בשווקים הקטנים המתנהלים לצידי הדרכים. הגענו למלון, הספקנו להתקלח בזריזות ויצאנו לעיר לצפות בחגיגות יום העצמאות. מגרש הכדורגל מתכוננים למשחק בין 2 קבוצות של בתי ספר, האדומים נגד הצהובים. האדומים שהיו במלון שלנו ניצחו 2-0. אנו ממשיכים אל הרחוב הראשי של קיסורו, והנה הקיסורו בייקרי. ממנה יוצא אוגנדי גדול מימדים, בואו ייכנסו, הוא צועק אלינו. שמו קלאוס, והוא מספר לנו שבילדותו האזור היה מלא צנחנים ישראלים, והוא אהב להסתובב סביבם. בבית יש לו תמונה כשהוא מחבק את מגפיו האדומים של אחד החיילים. חזרנו למלון, ערב אחרון בקיסורו. האורז והשעועית החומה כבר מגיעים. מנהל בית הספר, שהוא גם מאמן קבוצת הכדורגל, בא להודות לנו על העצות שהובילו לניצחון. הבטחנו לשלוח לו את התמונות שצילמנו. אנו נפרדים מכולם בחמימות. מוקדם בבוקר הצלחנו לתפוס מקום ישיבה באוטובוס הראשון לקמפאלה. במהלך הנסיעה הרבה מאוד אנשים נדחסים לאוטובוס. הנסיעה ארכה כ10 שעות ואחרי הצהריים הגענו לקמפאלה. יצאנו לסיבוב בעיר וראינו את בניין הפרלמנט. ב6 בבוקר אנו יוצאים לדרך לניירובי בירת קניה. נסיעה דלוקס באוטובוס מרווח שארכה 10 שעות. די נהנינו מהנסיעה הנוחה בנוף המרהיב. אחר הצהריים הגענו לניירובי, עיר סואנת מאוד. המליצו לנו לא להסתובב ברחובות ניירובי לאחר עדת החשיכה, שאז הכייסים והשודדים חוגגים. לקחנו מונית מהמלון למסעדה איטלקית למרות שזה לא רחוק. האוכל היה מעולה. בבוקר רכב הספארי בא לאסוף אותנו מהמלון. ברכב היו עוד זוג אנגלים וזוג איטלקים. בצהריים הגענו לשמורה מסאי מארה. מולי הנהג שלנו גם המדריך.
בהגיענו למחנה, שומרי המחנה המסעים ניווטו אותנו כל אחד לאוהל שלו. בערב הם מבעירים מדורה במרכז המחנה. בתום ארוחת הערב הטעימה, כולם מתכנסים סביב המדורה. המסעים עשו הופעה מרשימה שכללה שירים וריקודים. מסעים רוקדים שעה ארוכה, ריקוד רודף ריקוד. אחד מהמסעים, שמו סמורי, מסיים את המופע בשיחה מעניינת על חייהם ומנהגיהם של המסעים. המסעים מאמינים שהם נועדו לראות את כל עדרי הבקר של העולם. ומשחר תרבותם הם יצרנים של כלי לחימה משוכללים. הם גם לוחמים אמיצים ומעריצים את הצבא הישראלי. בלילה היה מעניין וקצת מפחיד לשמוע את קולות החיות שסביבנו, אבל העייפות הכריעה אותנו ונרדמנו מהר. אחרי ארוחת בוקר טובה, עוד יום של ספארי מתחיל. ראינו המון חיות, כל מיני אנטילופות, חזירי בר, צבועים, ג'ירפות, פילים, נשרים, יען, היפופוטמים, תנין ועוד הרבה. כמו כן ראינו גנויים בעדרים ענקיים יחד עם עדרי הזברות. מולי המדריך אומר שאנחנו עדיין בעונת הנדידה. וגם ראינו כמה אריות ולוויות מקרוב, שנראים מאוד מרשימים. למרות שהם נחו רוב הזמן. בערב אנו מגיעים למחנה, עייפים מעומס החוויות ומהנסיעה הקופצנית כל היום. בבוקר, אחרי שנפרדנו מכולם, ערכנו עוד סיור קצר בשמורה. אבל הרגשנו שכבר מיצינו את הספארי, החיות הפסיקו להרשים אותנו. אחר כך אנו נוסעים לנקורו, ואליה הגענו רק בערב. אחרי ארוחת בוקר בריטית יצאנו עם רכב הספארי לכיוון אגם נקורו. לסיום 4 ימי הספארי זה היה הדובדבן שבקצפת. יופיו של הנוף, האגם והיערות המוריקים שסביבו נפלא באמת. והייתה חוויה מיוחדת במינה לראות את הפלמינגוס הפוסעים באצילות רבה באגם הסודה החם שלהם. אחרי התצפית על הפלמינגוס המשכנו את הסיור בפארק. ראינו הרבה חיות, ואחרי הצהריים נסענו בחזרה לניירובי. משם נסענו נסיעת לילה למומבסה. אחרי לילה של נמנום באוטובוס, מוקדם בבוקר הגענו למומבסה. ומשם לקחנו אוטובוס ללאמו. הנסיעה קשה מאוד. 5 שעות של קפיצות על מהמורות ובורות בכבישים. יש גם חיילים חמושים שמלווים את האוטובוס. כנראה לא הכי בטוח כאן. בסוף הגענו בשלום והמשכנו בסירה לאי לאמו. הגענו לנופש במקום נפלא. המקום מייצג את התרבות הסואהילית. המקומיים מאוד ידידותיים ומסבירי פנים. ברחובות הצרים של האי אין מכוניות. האטרקציה המרכזית הם החופים. הים כחול עמוק מול הלובן של החול הרך. וקוקוסים תלויים על העצים. מדי פעם מגיח מאחורי השיח עלי מוכר הסמוסה, לשיחה ולהשביע את רעבוננו.
עשינו גם שייט לאי הסמוך מנדה טוטו בסירת מפרש שנקראת דאו. שם אכלנו את הדגים שדגנו בדרך. היינו צריכים את הנופש הנהדר הזה. כשהגיע הזמן לעזוב הרגשנו צביטה בלב. נפרדנו בצער מהמקום והחברים הרבים שהכרנו פה, וטסנו חזרה לניירובי. אחרי יום של קניית מזכרות, בערב האחרון בניירובי אכלנו במסעדת קרניבור. כאן אוכלים כל מיני חיות שראינו בספארי. בין החיות שטעמנו היו יען, אנטילופה, זברה ואפילו תנין. לכל חיה הרוטב המתאים רק לה. בסוף פרגיות זה הכי טעים, סיכמנו את האירוע. נפרדנו מדולת הוטל ובעיקר ממיסטר שאה, ההודי החביב שכינה את עצמו השאה של ניירובי, שאירח אותנו בלב רחב. לסיכום, מאוד נהנינו מהטיול המגוון באפריקה, מומלץ בחום.